שלוש נערות בנות 16 שיחקו באש לפני שבוע בבניין מגוריהם בשכונת קריית מנחם בירושלים. הנערות הציתו קורסה שעמדה במחסן של אחד הדיירים בכניסה לבניין. האש התפשטה וכמעט ושרפה את כל הבניין. אנחנו נמצאים כאן בשכונת קריית מנחם בירושלים, בניין בין 8 קומות, ממש לפני שבוע, 3 נערות הציתו כמטרה לעשות משחק קונדס, האש התפשטה לאורך הבניין, כאן לאורך כל המסדרון המרכזי, הלובי של הבניין, לגובה של 8 קומות. כוחות כיבוי והצלה שהגיעו במהירות פינו מהבניין זוג הורים, פעוטה בת 3 ותינוקת בת שנה. בנוסף פונו מהבניין אישה, נערה בת 16, ילדה כבת 9 וילדה כבת 6. דיירי הקומה העליונה בבניין שאליה הגיע כל העשן. הרבה כבאיות, הרבה אנשים בהלה מחכים לחלץ אותם מהדירות למעלה. סך הכל 8 נפגעים קל משפעת עשן שפונו לבתי חולים. יומיים לאחר מכן העלתה אחת מהבנות לחשבון הטיק טוק שלה סרטון המתעד את המקרה וכתבה: תראו איך זה התחיל ואיך זה נגמר. הנזק לבניין מוערך במאות אלפי שקלים. המשטרה פתחה בחקירה כנגד הבנות בחשד שהציתו את הספה במזיד על מנת לייצר סרטון ויראלי בטיק טוק.